ההצגה מספרת על שרלוטה רוזנר, פרימה בלרינה יהודיה, יפהפייה, שנשלחת ערב מלחמת העולם השנייה למחנה הריכוז נוינגאמן. שם היא פוגשת קצינה נאצית בשם בובי. בובי זה לא השם האמיתי של הקצינה, זה כינוי שהסירות הדביקו לה. בגרמנית בובי זה נער. ובעצם אותה הקצינה הייתה ידועה בזה שהיא לוקחת אליה מדי פעם אסירה לפגישה לילית, ולמחרת האסירה הזאת הייתה חוזרת למחנה עם גופיית פלנל או עם מזון. הסיפור מבוסס על סיפור אמיתי, וזה מה שמעניין את הקהל, כי הם למעשה רואים דבר שבאמת קרה. נעים מאוד, שרלוטה. עוד הבא. את צריכה להתחזק, שרלוטה, כדי שתוכלי להמשיך לעבוד. את יודעת, אני כבר מזמן רציתי לדבר איתך. בעצם שרלוטה מוצאת את עצמה מאוד מהר בחדר של בובי, ובאותו רגע היא מבינה שזה יכול להיות עוד לילה, היא יכולה להיות עוד אחת מאותן אסירות, אבל זה גם יכול להיות הטיקט אאוט שלה. עד שנה ואחרות, הליכה שלך סקופה וגאה, וכל זה במדים מלוכלכים, סירחון של בית חרושת לאורות, משמו יהלום שמנצנץ ברפש. אתמול פחדתי שאחד מהקצינים יבוא פתאום ואצטרך להכות אותך. אבל לא יכולתי לשים אותך בחדר. ובעצם באותו הרגע היא מפתחת עם אותה קצינה נאצית רומן מצמרר, שהיא חווה לאורך כל אותו רומן חרם חברתי מהסירות שנמצאות איתה. זה מה שחשוב מאוד להגיד על בובי, זה בעצם, צריך להגיד, אילזה קולמן. נכון. הם חייבו אותה להתגייס. להתגייס. הם גייסו אותה בכוח. הם נתנו לה שתי אופציות. שתי אופציות. הם נתנו לה, או שתלכי תהיה אחות בחזית, שזה כמובן מסכן את החיים שלה, או תהיה שומרת על אסירות שביצעו פשעים נוראיים. ורק כשהגיעה למחנה, היא גילתה מי הן האסירות האלה ומי היה פשען. זה הייתה אהבה או ניצול? מה זה היה? כמו בחיים, אין פה שחור ולבן. זאת אומרת, אני מניחה שזה התחיל ממקום אופורטוניסטי לחלוטין, מקום הישרדותי, ואני אומרת את זה לחלוטין ללא רצון לשפוט. המפלצת הזאת, היא הכריחה אותך, כלום לא קרה. היא תעזור לנו. לא תהיה שום דבר, לא בבחינם, ואת, מה יש לך לתת בתמורה? רק את עצמך. לא ככה, אני רק מנצלת את ההזדמנות. לוטה, באיזשהו שלב, כשמישהו במקום כל כך קשה, מספק לך את כל הצרכים שלך, נותן לך חום, מציל אותך פעם אחר פעם, אתה מפתח איזושהי הכרת תודה, שאני חושבת יכולה לגלוש גם למקום הזה של אהבה. כולן מתרחקות ממני. אה, הן מקנופך. למה דווקא אני? למה דווקא אותי? אני באמת לא יודעת למה בדיוק, אבל אולי בגלל שאת גורמת לי להרגיש גם קצת יפה. היא שותלת לאט לאט במוחה של בובי רעיון שבעצם הן תברחנה ביחד. נרגשת, נלהבת. התוכנית בריחה שלהם היא ששרלוטה תופיע במסיבה של הקצינים הנאצים, תרקוד. קבלו בבקשה את שרלוטה רוזנר. ובעצם בסוף המסיבה הקצינים יהיו כל כך שיקורים שהם לא ישימו לב שהשתיים חומקות להן. כמובן שניסיון הבריחה נכשל והערב מסתיין באונס ברוטלי של לוטה מול העיניים של בובי הקצינה הנאצית, שהיא בעצם לא יכולה לעשות שום דבר על מנת להסגיר את הקשר ביניהם, כי אחרת היא יכולה להיות נידונה לאותה גורל. אני לא ידעתי שזה יקרה. את מאמינה לי? רציתי לעזור לך, אבל לא יכולתי להסגיר את הקשר שלנו. אם הייתי אומרת מילה זה היה הסוף. כשהחזקתי מעמד, רציתי להרוג אותם במו ידיי. שבועיים לאחר מכן, מחנה הריכוז נסגר בגלל שבעלות הברית מתקרבות,
כל האסירים נשלחים למחנות ריכוז בעומק גרמניה. בובי מנסה להוציא את לוטה מהמשלוח לברגן בלזן, אבל לא מצליחה. לאחר זמן קצר, בובי מבינה שחיי העיניים חיים בלי אהובתה יהודיה. היא עושה את הבלתי יאמן, פושטת את מדי האס-אס, לובשת מדים של אסירה יהודיה, ונכנסת אחריה לברגן בלזן. עכשיו, בלזן, חייבים להבין, זה מקום שהוא מוכה במגפת הטיפוס. יש שם גוויות ומוזלמנים ששוכבים בכל מקום, והאישה הזו עוברת מצריף לצריף, מסתכנת בזה שהסירות שמזהות אותה יבצעו בלינץ' או יסגירו אותה, כדי למצוא את אותה לוטה. וכל הסיפור הזה הוא סיפור אמיתי, זאת אומרת, המציאות פה עולה על כל דמיון. יונתן כתב את המחזה הזה במשך 6 שנים. זה המחזה הראשון שלי, הייתי משורר, ולמדתי תואר ראשון בספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון, והיה שם איזשהו כנס בנושא שואה, ושמעתי שם איזושהי עדות של, של רות בונדי, והיא הזכירה שם במשפט אחד את... את הקצינה הנאצית שהתחפשה ליהודיה ונכנסה מרצון לברגן בלזן כדי להיות קרובה לאהובה שלה. ואני נפלתי מהכיסא, אחר כך באתי לה ואמרתי לה, חייבים לעשות עם הסיפור הזה משהו. אחרי שבובי מגיעה לברגן בלזן, היא מוצאת אותה שמה, את לוטה, וזמן קצר לאחר מכן, המחנה משוחרר על ידי הבריטים. ובסופו של דבר, האסירה היהודיה מלשינה עליה לבריטים. יש היפוך בגורל, ובסופו של דבר אני מוצא את עצמי בעמדה של הטליין, והטליין מוצא את עצמו בעמדה של הקורבן. האם אני יכולה להתעלות על הטליין שלי מוסרית? בכולנו יש את הטוב ואת הרע, וזה הרעיון המרכזי. משתי השחקניות הראשיות משחקת גם דמות גרמניה וגם דמות יהודיה. ובעצם הסיפור עצמו עוסק בחילופי זהות, בהתחפשות, בלהיכנס לתוך הנעליים של מישהו אחר או מתחת לאור של מישהו אחר. לחזור להיות הניצולת שואה, לפעמים זה היה לי יותר קשה מאשר להיות הקצינה הנאצית. כי ההתהפכות מלהיות זקוף ללהיות מבוגר, השינוי בכל, השינוי בתנוחה, לי אישית זה היה ממש לעבוד פיזית ונפשית. כל הרעיון פה שאותה דמות משחקת את מה שנקרא הטוב והרע. את רואה את זה? אני לא רואה כלום. בדיוק. אני הורדתי את המזכרת הנאצית הזאת מתחת לאור שלי. המספר שנתנו לכל אסיר יהודי שחרות על ה... על היד, היא מחקה את זה, כי רצתה למחוק את כל הזיכרונות, והיא לא הצליחה. זה נכנס לה מתחת לאור. אנחנו קיבלנו בדואר מברגן בלזן את הפרוטוקול של המשפט. קראתי את העדות של בובי, ראיתי כתב יד שלה, זה פשוט מדהים. פיקדתי במחנה הריכוז נוינגאמה על 100 אסירות יהודיות. לפי פקודת מפקד המחנה, הוצאתי להורג 8 אסירות. אני לא התנדפתי לשורות האס-אס. כיסו אותי בכוח. לא הייתה לי שום אפשרות לסרב. נאמר לי שאני הולכת לשמור על אסירות שביסו פשעים נוראים. רק לאחר מכן נודע לי מי האסירות האלו. ומה היה נשען? נשארתי לבן עם הזיכרונות. ואחר הטוב, ועם אידה, אידה שלי, שחיה בי מאז אותו יום.